הבעל שם טוב הלך איזה יום בדרך עם התלמידים שלו, ואז הוא פוגש בדרך את יוסלה. או הוא שואל את יוסלה, מה שלומך? ככה הוא שואל אותו. יוסלה היה שואב המים של העיירה. אמר לו יוסלה, מה אני אגיד לך כבוד הרב? המצב קשה. אני בן 70 ואני עדיין עובד בעבודה פיזית קשה. אני סוחב מים לכולם. ובנוסף לזה, הבת שלי התגרשה מבעלה, אחרי שהיא סבלה ממנו כל כך הרבה שנים, היא עברה לגור אצלי עם כל חמשת הילדים שלה. אני מלא בצער. אני מחוץ לבית, אני בצער. אני בתוך הבית, אני בצער. מה אני אגיד לך, כבוד הרב? הבעל שם טוב ברך אותו. הבעל שם טוב ברך אותו ואמר לו, אני מברך אותך שמהר מאוד יהיה לך טוב בחיים, ושהכל ישתנה לטובה. זה מה שאמר לו הבעל שם טוב. החסידים שהם התלוו עם הרב שלהם, הם חושבים לעצמם, מה המסכן הזה כבר יכול להשתנות לו בחיים? איזה ברכה נתן לו הרב? מה כבר יכול להשתנות לו בחיים והוא בן 70? מה ישתנה בגיל כל כך מבוגר? שבוע לאחר מכן, הבעל שם טוב עוד פעם פגש את יוסלה, אומר לו, יוסקה, מה שלומך? והוא ענה לו בשמחה, שלומי מצוין כבוד הרב, השתבח הבורא והתעלה היוצר. אמר לו, מה, אני שמח שהקדוש ברוך הוא נותן לי כוח להמשיך בעבודה, אני בגיל 70 ועדיין אני יכול לעבוד. יש אנשים בגיל 70 כבר לא יכולים להזיז את הידיים, אני עדיין יכול לעבוד בגיל כל כך מבוגר. הוא השתבח שמו, העבודה שלי חשובה, אני מספק מים לכל תושבי העיירה, אין דבר יותר חשוב מזה, זה מצוין, בלי מים אין חיים. ברוך השם, הבת שלי השתחררה מהבעל שמירר לה את החיים של השנים. אני שמח לעזור לה, סוף סוף אני נהנה מהנכדים הנהדרים שלי. זה עושה אותי צעיר בימים ובשנים. מה אני יכול להתלונן, כבוד הרב? השתבח הבורא, ברוך השם, הכל טוב אצלי. עכשיו, החסידים הבינו את המהות של הברכה שניתנה יום לפני כן. המציאות של יוסלה היא לא השתנתה באמת, זה אותו יוסלה, עובד בגיל 70, הבת שלו עם החמישה ילדים בבית, מה השתנה פה? נקודת המבט שלו השתנתה לחלוטין. ההבדל בין המילה עושר לעושר בעין, זה האות עין בלבד, זה מה שמבדיל בין עושר לבין עושר, כדי לרמוז שהעושר הוא לא מגיע דווקא על ידי העושר, שהרי יש הרבה אנשים עשירים שהם לא מאושרים. אלא במה הכל תלוי? הכל תלוי בעין. איך אדם מסתכל על המצב שלו. כמו שאמרו רבותינו במשפט אחד במסכת אבות. איזה הוא עשיר? לא מי שיש לו הרבה כסף. השמח בחלקו. על זה מרמזת לנו התורה בפרשה שלנו. בפרשה הקודמת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. מה זה ראה? הכל תלוי בנקודת המבט שלנו. בכוח המחשבה שלנו אנחנו מסוגלים אפילו להפוך את הכללה לברכה. עד כדי כך, מסוגלים להפוך לכללה לברכה. יש אוף תמה שנקרא רעה. הרעה הזה, איך הוא היה, איך הילדים שלו בוקעים מהביצים? רק הוא מסתכל עליהם, הם בוקעים מהביצים. החוש ראייה שלו הוא מאוד מפותח, הוא מסוגל לרחף בחוץ לארץ, בבבל, ולראות נבלה שמוטלת בארץ ישראל. מבבל הוא רואה נבלה שמוטלת בארץ ישראל. אז זה דרש הגאון רבי זלמן סורוצקין. אוף שיכול לעמוד בחוץ לארץ ולראות את החסרונות שיש בארץ ישראל, זה סימן לאוף תמה. אתה רואה, עומד בחוץ לארץ, רואה את החסרונות בארץ ישראל, זה אוף תמה. משל למה הדבר דומה? המלך החליט לפרסם את הדמות דיוקן שלו, שיציירו אותה בכל הממלכה, אבל היה לו הרבה מומים. הוא היה עיוור בעין אחת. הפנים שלו היו מצולקות מהמלחמות שהוא עשה. ובנוסף הוא היה נמוך קומה, היה גוץ כזה, נמוך. מסיבה הזאת, הוא לקח שלושה ציירים בעל שם עולמי, אמר להם, תבואו, תציירו אותי. הציור הטוב ביותר יפורסם, וכמובן שהצייר יבוא על שכרו בגדול. הצייר הראשון צייר את המלך כמו שהוא. המלך התרגז, אמר לו, מה, אתה לא מתבייש? את התמונה הזאת שאתה רוצה שאני אפרסם, שאין לי עין, שאני מצולק, שאני נמוך, איזה צייר אתה? גירש אותו. הצייר השני הבין, השיג את המסקנה הנדרשת, צייר את המלך, פנים חלקות, שתי עיניים, גבוה, רחב, מוכשר. המלך ראה הזה, התעצבן עוד יותר. אמר לו, מי זה? ככה אני נראה? מי זה הבן אדם הזה שציירת? מה, זה יזהו בכלל שזה אני? הרי אתה יודע שאני רואה בעין אחת, אני לא כל כך גבוה, והפנים שלי בכלל לא חלקות. לך הביתה. צייר השלישי כבר היה חכם. מה עשה? הוא צייר את המלך כמו גיבור מלחמה, שהוא דוהר על סוס לבן, הוא דורך את הקשת שלו כדי לקלוע על המטרה, כשהפנים שלו הם מביעות ריכוז, וכדי לכוון מה אנחנו עושים, אנחנו סוגרים עין אחת. ככה עין אחת לא רואים בכלל שהוא עיוור,
ובציור הזה לא הרגישו לא בגובה שלו ולא בעיוורון שלו ולא בצלקות שלו אפילו. למה? כי הצלקות הם נראו חלק מהקמטים שלו. הוא נראה כמו גיבור מלחמה שעבר הרבה, זה נראה חלק מהקמטים, איך שהוא כאילו מתאמץ כדי לראות בחץ, ככה זה היה נראה. המלך רואה את זה, אומר, השתבח שמו, זה הציור. המלך התרגש, העניק לצייר סכום מגון, פרסם את הציור שלו בכל רחבי הממלכה, והוציא אותו לפנסיה, לפנסיה מוקדמת. אמר, כל כך, אתה עשית אותי מבסוט, קח את השכר שלך. זה החוכמה, רבותיי. זה החוכמה, זה אומר הבעל שם טוב. להסתכל תמיד בעין טובה על השני, גם שיש לו מומים ותכונות רעות. וכבר אמר החכם, אם תבקש אח בלי מום, תמצא עצמך בלי מאום. לכן תמיד להסתכל בעין טובה. אם תבקש אח בלי מום, תמצא עצמך בלי מאום. יהיה רצון שזכותו של הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל. Thank you.